שהחיים שלי מתבזבזים, שהחיים שלי הולכים לאיבוד. וברמה יותר גסה, זה רמה יותר פנימית, יותר עמוקה. ברמה יותר גסה, זה מתחלק לשני חלקים. חיים בלתי מנוהלים חיצוניים, תלוי מה ההתמכרות. זה יכול להיות, אם זה התמכרות לסמים, זה יכול להיות גנבות, אלימות, בתי סוהר, מוסדות וכולי וכולי. עוד גירושים, ריבים, ילדים שמסתבכים, איבוד שליטה במשפחה, ועוד ועוד ועוד. חובות עצומים. חובות, נכון, חובות. אפור, שחור. נכון. כן. אוקיי? זה החיים הבלתי מנוהלים החיצוניים. הסתבכות, מסתבך, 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 מסתבך. איך? הסתבכויות בכל הרבדים, בחיצוני. זה מה שהתמכרות עושה. ההתמכרות מסבכת את הבן אדם, מסבכת לו את החיים עוד ועוד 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 ועוד. בחיים הפנימיים, חרדות, פחדים, חרדות, פחדים, דיכאונות, כמובן טראומות, כן, טראומות, פוסט טראומות שמתרחשות מבפנים ומתקיימות מבפנים. בריאות זה פנימי או חיצוני? בריאות, מחלות זה חיצוני כי זה פורץ החוצה, נכון? חוסר שינה, תיאבון. כן, חוסר קול. זה חיצוני, כן. זה הדברים החיצוניים, כן. נפש לא רגועה. אין רוגע בנפש. הנפש סובלת. בעצם, כשאנחנו מדברים על הילד הפנימי, אנחנו אומרים שהילד הפנימי, מרכז הסיפור שלו זה טראומה ופוסט טראומה. שזה סיפור בפני עצמו, אוקיי? זה דרך אגב הבסיס לכל ההתמכרויות. עכשיו עוד משהו של מבחינת פנימי, זה הנושא של תלות שיתופית ושליטה. שליטה, תלות ושליטה שמתקיימות בחיים, שזה הבסיס להתמכרויות. תלות ושליטה זה בסיס. תגידו לי אתם, למה תלות ושליטה זה הבסיס לכל ההתמכרויות? כל ההתנהלות שלנו עם עצמנו ועם הסביבה זה
הייתה בתלות. זה התחיל את הכל בעצם, עם המשפחה, בעבודה, בכל מקום. נכון, יפה. עוד. כשאנחנו בתור ילדים נמצאים במצב של חוסר שליטה על מה שקורה.